הלאה. היי, מה נשמע? אני אצלם ואני מצלם אנשים שאני לא מכיר ואני אוהב את הסטייל. בא לך אולי להצלם ועושה כמה תמונות? גם נושא של מידע וגם בשבילך. סתם פה? כן? זה בסדר? כן. יאללה, מה השם? דניאל. דניאל, מאוד. אני אשם. שלוש נשמות עמוקות. מה? שלוש נשמות עמוקות. בואו מדיטציה כזה? זה לשחרר סתם את הגוף. איך שאת ככה? חיוך?